הדגמת חיפוש במאגר Web of Science. ההדגמה מתייחסת לשאלות 6 ו-7 בקורס משאבי מידע. נושאי הקורס, חיפוש מאמר לפי נושא ומספר הציטוטים של מאמר. לצורך ההדגמה נבצע חיפוש אחרי מאמרים העונים לתנאים הבאים. מאמרים הכוללים בכותרים שלהם את הנושאים הדברה ביולוגית וסביבה, מאמרים מסוג סקירה, בשפה האנגלית, שהתפרסמו בין השנים 2004 ל-2006, ועל המאמר להיות מצוטט לפחות על ידי 2 פרסומים מאוחרים יותר. בשלב הראשון נאתר את המאגר Web of Science ברשימת המאגרים שבאתר הספרייה לפי סדר אלפביתי. ניכנס ל-Web of Science, ונוודא שאנחנו נמצאים בלשונית חיפוש. נשנה את סוג השדה שלפיו אנחנו מחפשים לכותר, טייטל, ונקליד את הנושא הראשון לחיפוש. כאשר משתמשים במונח חיפוש המורכב משתי מילים או יותר, תוחמים את המילים המרכיבות את המונח בין מרכאות, כדי שהמילים יהיו סמוכות זו לזו בעת ביצוע החיפוש. בין הנושא הראשון לשני, כבר מפריד האופרטור הבוליאני AND באופן מובנה במאגר. נשאר רק לשנות את סוג השדה השני לחיפוש, לטייטל, ולהקליד את הנושא השני. השימוש בכוכבית במאגרים נקרא קיטוע, והוא מסמן למאגר לחפש את כל הסיומות השונות שיכולות להופיע במילה. נגביל את תוצאות החיפוש למאמרים שהתפרסמו בין השנים 2004 ל-2006. Year Published, ונקליד בדיוק לפי הדוגמה שמופיעה במאגר. נוסיף שדה נוסף להגבלת החיפוש ונגביל את שפת החיפוש לאנגלית. נוסיף שדה נוסף להגבלה ונגביל למאמרים מסוג Review. Document Type, ונגלול את הרשימה שמסודרת לפי סדר אלפביתי עד Review. נלחץ Search לביצוע החיפוש. קיבלנו ברשימת התוצאות 2 רשומות. רשומה מכילה את הפרטים הביבליוגרפיים של המאמר וכמה פרטים חשובים נוספים. כותר, מחברים, מקור, כלומר שם כתב העת, כרך, חוברת, עמודים, מספר הפעמים שהמאמר צוטט במאמרים אחרים שכלולים ב-Web of Science, ו-Find it at Huji לבדיקה האם יש גישה לטקסט המלא. יש להיכנס לקישור Find it at Huji ולעקוב אחרי ההוראות של הספקים השונים. ניכנס לרשומה עצמה על ידי הקלקה על הכותר שלה. כאן בצד ימין רואים פרטים נוספים על המאמר. מספר הפעמים שהמאמר צוטט. שימו לב שהמספר כאן שונה ממספר הציטוטים שראינו קודם. השוני נובע מהעובדה שציטטו את המאמר הזה גם בכתבי עת שאינם נכללים במאגר Web of Science. כלומר, בכתבי עת שכלולים ב-Web of Science ציטטו את המאמר הזה 18 פעמים. ובכתבי עת אחרים, שאין גישה אליהם מה-Web of Science, ציטטו אותו עוד 3 פעמים נוספות. כתשובה לתרגיל, כל אחד ממספרי הציטוטים שמופיע במאגר יתקבל כתשובה נכונה. בצד ימין של המסך ניתן לראות גישה למידע נוסף, Additional Information. כאן ניתן לבדוק את האימפקט פקטור של כתב העת. בנושא זה ראו סרטון הדרכה של שאלה 8.
בשאלות נוספות ניתן לפנות לספרניות היעד של הספרייה. בהצלחה!